מה קורה חבר'ה? כאן גיים טיווי רד קריפר, והיום אנחנו נשחק מיינקראפט בשרת. ניתן את ה-IP בדיסקריפשן. אנחנו נשחק PvP. טוב, הנה זה טוען. בעיה, זה פשוט לא מגיב. ניתן לזה. טוב, אני אמשיך את הסרטון. לא, אוקיי, זה בסדר. אוקיי. הנה, אני הכנסתי. רגע, לגים. תמיד על המשחק הראשון יש פה לגים, כי יש פה הרבה האקרים. אכלתי אבל... מה? כמה לגים? אוי, כמה לגים. וואו, באמת יש לגים. וואו. זה לא אמור להיות כל כך הרבה לגים. אני לא רואה כלום. אומייגאד, אני לא רואה כלום. אף אחד לא מרביץ לי גם. הרבצתי למישהו? אוי, מרביצים לי, אני מלא לגים אבל. בטח חושבים שאני האקר או משהו כזה. כי אני מלא בלגים. היי! עכשיו בוא נראה אם לא יהיה לי לגים. לא, אין לי. אוי, יש לגים, מה? טוב, אם הלגים לא יפסיקו במשחק הבא, אני אחזור אליכם מתי שהלגים ייגמרו. בוא נראה אם נגמרו הלגים. לא, כנראה... רגע, בוא נראה, בוא נמות דקה ונבדוק את זה. בוא נראה אם נצליח להרוג מישהו אחד אם ככה. אני פשוט להסתכל רק קודם כמה לגים. דיר, כמה יש לי חרב כזאתי. יש לי enrichment. come and kill you. I'm gonna kill you. יש לי enchantment. אני מצליח להרוג מישהו? עדיין לא. כמה לגים. דוד. הרגתי אחד. צריך להרוג עם כל הלגים האלה. הרבה זמן אני לא מת. לא, למה? פתחתי שטן. אוקיי, אני אעצור את הסרטון. רגע. טוב, חזרנו. אני לא בטוח שהבעיות נפתרו, אבל זה פחות לגי. כן, אתם רואים? פחות לגים. הרבה פחות. הוא האקר. אני לא מבין למה יש פה טונות האקרים ואף אחד לא שם לב אליהם. די! אתם לא רואים שאני... לגים? אוקיי, יש לגים. אני ארוג. אוקיי, נראה לי שזה בכלל תוכנת הצילום. בגלל תוכנת הצילום, אז אני אחליף מקסימום תוכנת צילום עוד מעט. אני לא יודע, אולי... טוב, אני אקנה ביג דיל פרט. לך תמות. אמרתי לך לך תמות. מה? לא מבין למה הם תמיד מפריעים לי להרוג אנשים אחרים. רגע, לא. חרא. לגים. וואי. כמה לגים. אני משתמש בתוכנת צילום שאני אפילו לא יודע את השם שלה.
אולי אני אשתמש בבנדיקאם. כן, תמות. חושב שאני האקר, אה? כן, עם מאסטר. נראה לי עדיף שאני אצלוק. כמו שאתם רואים, יש לי את המוד אופטיפיין, ויקסל משהו, ויקסל מוד או משהו כזה, ומינימאפ. די! תסתכל את זה! נראה לי מרחק. לא ויקסל, יש לי את damage in correction או משהו כזה. טוב, זה לא חשוב. אני לא כאילו שאני הולך לתת את ההורדה כי... אוי, אני חפרתי ביוטיוב בשביל למצוא את זה. לא הולך לחפור עוד פעם. לא שאני לא אוהב את היוטיוב, אז אני לא כאילו... אוי. אני לא מספיק אוהב אותם בשביל זה, זה פשוט... אין לי כוח. זה הרבה עבודה. די! די! זה לא יהיה עליי יורים. הנה, אוקיי. מרביצים לי. די, בואו. אוקיי, יאללה עליי. בואו, כמה להגיד? מניאק. אני יכול לתפור. בואו נראה מישהו. לא פה. זרקתי. לא! אני זרקתי את הרגע. חש בקטל שלי. יש לי פה. לא, די! הוא רדף אחריי בשביל... אני מרביץ אנשים שאני רואה בדרך. הוא בא, רואה אותי ממרחקים, אז הוא רודף אחריי. אתם מבינים? זה בושה. אני לא מבין איך אני באמת יודע לשחק ככה. אוקיי, הרגתי 4 אנשים מאז תחילת הסרטון. התחלה טובה ללאגים. זה נראה לי היה לאג שתיקן. לא, בכלל לא. ההפך, חשבתי שזה היה לאג שתיקן את כל הלאגים. די. רגע, איך הוא הגיע לפה? די. היה לו חיים אחד. מי שרוצה שייתן את הסקייפ שלו בתגובות, אני אתן את שלי. שייתן לי את זה, ואז אולי נשחק. יש לי גם ראסט וגריס. יש לי גם ראסט וגריסמן. אז... אוי, לגים, די. אני אראה בך. די. למה יש לי לגים? טוב, אני אמחק את התוכנה אחר כך. אוי. הלגים כאלה מעצבנים. למה נוטש לא תכנת משהו נגד לגים? הללויה! הללויה! לא הרגתי אף אחד מכל העסק הזה. כמובן, לא הרגו אותי. זו מכה אחת. פשלות. די, מה, איפה, רגע, אני צריך לרצוח אנשים, די, להפריע לי. לא רצחתי אף אחד. לא, עדיין לא. די. אני לא רוצה אף אחד. וואו. כמה דברים יש פה. נראה לי שכדאי לי לעשות את זה. רמה 18. לא נראה לי יהיה פה רמה 18, יהיה פה עד 11. אפילו 12. לא, כנראה 10. וואו, הנה 10. טוב, בוא נרצח.
נשאר לי עוד... החרב! לא, הוא גנב את החרב. הוא גנב לי את החרב. אני איתכם בתים, לכו תמותו. איזה בושה יש לאנשים פה. בוא, איפה? מי צריך למות? מי צריך למות? אני ארצח אותו. יופי. אני איתכם בתים, איזה חרות. די! קם. לגים! מטורפים! נזרוק דברים! קחו דברים, אני לא צריך אותם. לא, גם את זה אני לא צריך. מה, עושים את זה פה, זה ואת זה. די! תנו לשחק. שתוק! שמעת? חרטתי. טוב, נראה לי שזה יהיה סופו של הסרטון המאפן אחרי שאני אמות. ותהנו לראות אותי את גיים TV רד קריפר טובע בלבה כמו נוב. אני אוהב לבה, מתתי. טוב, ביי!